אמא במסע קומתה, הפודקאסט לאמהות, לחיילים וחיילות. בכל פרק אני מארחת אנשים שהם השראה מעולמות הצבא, הטיפול והפוליטיקה, וגם אמהות כמונו, כדי לדבר על מערכת היחסים של הצבא עם הילדים שלנו, מה עובר עליהם במהלך השירות, ואיך אנחנו, האמהות, יכולות לעבור את המסע הזה יחד, כי אף אחת לא צריכה לעבור אותו לבד. אני אגמית גלב, אמא ל3 בנים, שאחד מהם חייל קרבי, ואני מזמינה אתכן להתחיל איתי את המסע שלנו יחד. היי, הערב אנחנו עם אורלי רגב, היא רואת חשבון, היא חיה בניו יורק, והיא אמא ל3 ילדים, 2 מהם תאומים שעלו לארץ להתגייס ליחידות קרביות, והם היום בסטטוס של חיילים בודדים. היי אורלי. היי אגמית, מה שלומך? מה שלומך בימים אלה? אני בסדר, ימים מורכבים, בטוחה שלא רק לי, לכל עם ישראל, אבל ימים לא קלים. בטח לאמא, לחיילים בודדים בארץ. מה זה אומר בעצם להיות אמא לחייל או ל2 חיילים בודדים בימים כאלה? את יודעת, כשהבנים שלי חשבו לעלות לארץ, אז ידענו כמובן שהם יעלו ויחשבו חייל בודד. והמונח חייל בודד היה נשמע לי תמיד מין מונח כזה, לא שמתי לו שום משקל. חייל בודד, יש חייל רגיל ויש חייל בודד. וכשסיפרתי את זה לחברות האמריקאיות שלי דווקא, ואמרתי להם שהבנים שלי הולכים לעלות לארץ ולהתגייס ולהיות בצבא, והם יהיו lone soldiers. והתגובה הראשונה של האמריקאים כששמעו את המונח lone soldiers, אמרו לי, אוי, זה נשמע נורא עצוב. ואני בשעתו לא חשבתי על העצבות בשם של התואר הזה, אלא הייתי מאוד גאה בהחלטה שלהם, במקום ללכת לקולג', במקום להמשיך כמו כל הילדים האמריקאים, ללכת למסלול ציוני יותר, אוהב ישראל, ולעשות משהו שונה. ולא חשבתי על זה, שזה מונח עצוב. וביום שישי האחרון, הזמנו אלינו לארוחת שישי, חברים מקומיים, ביניהם חברים מאוד טובים שלנו, אורנה ורונן נוטרה, שהם הורים לעומר החטוף בעזה היום. וסיפרתי שאת פנית אליי, ואני מתלבטת אם בכלל לדבר, כי אני לא מבינה אם זה ייתן, לא ייתן, ולדבר על חייל בודד. ופתאום כל הנושא הזה עלה, והם בעצמם אמרו, זה מאוד עצוב להיות חייל בודד, הוא בודד. ופתאום כאילו זה נכנס לי לראש, שלא רק באנגלית זה ה-lone soldier, הלבד הזה, זה באמת, הם לבד. כלומר, יש לי תאומים שעלו לארץ, אז יש להם אחד לשני, אבל הם לבד, הם בודדים, הם בלי המשפחה. כן, אז ספרי לי קצת עליהם באמת, איך הם היום? הם חיילים בודדים, כמו שאמרנו, משרתים ביחידות קרביות, הם עלו לארץ לפני 2 אנחנו בית מאוד ציוני, אוהב ישראל, אני ובעלי נמצאים פה בארצות הברית כבר 30 שנה, באנו לפה בכלל בגלל לימודים של בעלי לעשות דוקטורט באוניברסיטת קולומביה, מהון להון נשארנו, עבדנו, ילדים נולדו פה וגידלנו אותם, ותמיד היה ברקע הישראל והישראליות שלנו, בעלי יוצא צבא, גם קרבי, ותמיד דיבר על הצבא ועל העבר הצבאי בתור משהו חיובי כזה. אני הייתי טכנאית אלקטרוניקה, זה פחות היה בחיל האוויר, פחות סקסי מה שנקרא, תפקיד פחות מעניין, אבל הם הלכו לצופים הישראלים בלונג איילנד, בניו יורק, ונחשפו גם לישראל, וגם הצופים הישראלים מביאים שליחים מהארץ, ושינשינים מהארץ, והם פשוט נחשפו לכל הישראליות הזו עוד יותר, ואני חושבת שהקרבה הזו גם מבחינה חברים שנהיו להם, חברים ישראלים שהם שינשינים בני גילם, עוד יותר דחפה אותם לעשות את הצעד הזה, והם החליטו שהם עולים לארץ ומתגייסים, ואנחנו מאוד תמכנו, זה מאוד, היינו גאים בהם, באמת כאילו גאים בהם על הצעד, על ההחלטה, זה לא החלטה קלה, כאילו כל הכיתה שלך הולכת לקולג', אתה בעצמך הם עשו אפליקיישן לקולג'ז, התקבלו לקולג'ז, ולאוניברסיטאות ממש טובות, אבל הם החליטו, לא, אנחנו נעשה הפסקה,
נלך נעשה משהו, גם נוכיח לעצמנו וגם נתרום, ותמיד אפשר לחזור וללמוד, וככה גם אנחנו חשבנו על זה, ולכן כל הנושא של חייל בודד אף פעם לא היה נראה לי עצוב, ותמיד הייתי גאה בהם, עד שפרצה המלחמה. אז מה השתנה באמת אחרי ה7 באוקטובר? אני חושבת שזה לא רק לחייל, לבנים שלי, זה כל המדינה השתנתה. המדינה התחילה להשתנות עוד לפני ה7 לאוקטובר. השינוי התחיל, הרגע שהתחילו הבחירות, נדמה לי זה היה מספר 5, אני חושבת שהיינו כל כך גאים שהם הלכו להצביע, כבר אזרחים ישראלים יכולים להצביע, והכל התחיל להשתנות עם המהפכה המשפטית, ופתאום אתה יושב, אנחנו יושבים פה ומסתכלים ואומרים, מה קורה בארץ? איפה האחדות? איפה העם שלנו? זה לא מה ששלחתי את הילדים שלי, אהבת ארץ ישראל שכולנו שווים. ופתאום אתה מסתכל אחרת, ואז פורצת המלחמה, מתחיל ל7 באוקטובר, וזה היה שוק, כאילו. אני זוכרת שאני אמרתי לעצמי, ודיברתי עם אמא אחרת, מהיחידה של הבן שלי, של אחד הבנים, ואמרנו, המשפט הראשון שאמרתי זה, איזה בסה שנפלה מלחמה על המשמרת של הילדים שלי. ומה באמת קרה ביום הזה מבחינתך? הצלחתם לתקשר? זה היה הזוי. רק המחשבה על זה אני מתחילה לבכות. הלכנו לישון יום שישי בערב, אצל ניו יורק, 7 שעות אחורה. אני קמה ב4:30 בבוקר, דפיקות בדלת. המחשבה הראשונה שלי זה מי דופק לי בבוקר, בדלת, כאילו, מה זה, בטח איזה ילדים שרצים הם מצלצלים בפעמונים באמצע הלילה, בדלתות. אנחנו גרים באזור מאוד מבודד, כאילו, זה נראה לי מוזר. והכלבה שלי מתחילה לנבוח, ואז אני שומעת את השכנה שלי, מתחילה להגיד לכלבה שלי, את השם שלה. אז הבנתי שזה מישהו שמכיר אותנו, ואז הבנתי, אמרתי, אורלי, זה אלסה, ואני כאילו, רגע, מה אלסה? אמרתי, בטח, היא הלכה לבילוי, שכחה את המפתח. אני יורדת למטה, לפתוח להם את הדלת, והיא אומרת לי, עדן, הבת שלי הייתה בישראל באותו זמן, עדן התקשרה אלינו, ניסתה להשיג אתכם, אתם לא עונים לה לטלפון, פרצה מלחמה בישראל, והבנים מנסים להשיג אתכם. קראו להם לבסיסים. עכשיו, איך שהיא אמרה לי, עדן אמרה, פרצה מלחמה בישראל, המחשבה הראשונה שעוברת לי בראש זה, הבת ההיסטרית הזו שלי, כל דבר אצלה זה היסטריה. אבל איך שהיא אמרה לי שהקפיצו את הבנים, ומנסים להשיג אתכם, והם לא מצליחים, כי אנחנו סוגרים את הטלפונים בלילה. דרך אגב, זו הייתה פעם האחרונה בחיים שלי שסגרתי את הפלאפונים, מאז ה7 לאוקטובר, הטלפון צמוד אליי כמו חמצן. זהו, וככה התחלנו את היום ב4:30 בבוקר, מנסים להשיג את הבנים, מצליחים לתפוס אחד מהם, אומר שהוא הקפיצו אותו, הוא חוזר לבסיס, ואת השני אנחנו משיגים, והוא אומר שהוא בדרכו הוא בדיוק חזר, זה בכלל מטורף, הוא חזר מרגילה בארצות הברית אצלנו, נחת ביום שישי חזרה מניו יורק, בשעה 5 בערב, וב6:30 הבוקר מתחילה המלחמה, ב10 בבוקר, ואפילו לא 24 שעות כבר בישראל, הוא מוקפץ חזרה, כל הצוות שלו למתקן אדם לקבל את הנשקים, ומשם לוקחים אותם לעוטף. בן שלי משרת במגלן, אחד מהם, שניהם מאוד קרביים, ומחשבה שבעלי עוד אומר לי, טוב, לוקחים אותם באוטובוסים, עד שהם יגיעו, זה כבר בטח ייגמר. זהו, והוא מגיע לשם ב12 בצהריים, לעוטף, ומפה אנחנו לא שומעים ממנו 3 ימים, ואנחנו בהיסטריה, טלוויזיה דולקת נונסטופ, ובינתיים אנחנו מבינים שהחברים שלנו גם לא שמעו מהבן שלהם, הם מנסים להשיג אותו, אנחנו מנסים לעזור להם להשיג אותו, כי אנחנו לפחות דיברנו עם הבן וידענו שהוא יצא, ואחרי 24 שעות קיבלנו הודעה בהודעת וואטסאפ, אחד המפקדים, הבן בסדר, הבנים החיילים בסדר, זהו, מעון לעון, 48 שעות עוברות, ואז מבינים שהבן של חברים שלנו הוא בעצם בין החטופים, זה מתגלה מסרטון שרואים מהם, חיילים יוצאים מהטנק, ובעצם רואים בעצם את חמאס, ושולף אותם החוצה,
ופה לא הייתה שאלה יותר. באמת הקונסוליה הופיעה אצלהם בבית באותו ערב, להודיע להם שעומר חטוף. זהו, ואנחנו בשברון לב, וככה מתחיל התקופה הזו. כן. אז המחשבה שהילדים שלך נמצאים שם, והם רואים עכשיו דברים, שאם היו נשארים פה בקולג' בכלל לא היו חשופים לזה. זה שובר את הלב. יש רגעים של חרטה שאת אומרת, לא הייתי צריכה לשלוח אותם, לא הייתי צריכה אולי לעודד אותם, לחנך אותם, כמו שאמרת, ככה באופן כזה. יש הרבה מחשבות אחרי השביעי לאוקטובר, אבל זה, בדיעבד זה לא נותן הרבה. זה החינוך שעשינו בבית, זה הקהילה שגידלנו את הילדים, יש לנו פה כמה חברים, כל החברים שלנו, כולם ישראלים, לכולם יש ילד או ילדה שהחליטו לעלות לארץ ולהיות חייל בודד ולתרום. כלומר, זה לא רק אנחנו, זה כל הקהילה פה כזו, אנחנו קהילה ישראלית לא גדולה, אבל עם המון אהבה לישראל, וכל החברים הטובים שלנו, הילדים שלהם כשהגיעו לגיל 18 החליטו לעשות את הצעד הזה, עוד אנחנו היינו עוד יותר גאים, כי המסלול הוא בדרך כלל כשהם הולכים וגרעין צבר ומתחילים, ופה אצלנו דילגנו על זה והצלחנו להכניס אותם ליחידה דרך הגיבוש שעשו, תהליך יותר מסובך שהיה, אז היינו מרוצים מאוד כאילו שלפחות הם הולכים ליחידות ממש טובות. היום בדיעבד, אני עוברות לי המחשבות, כאילו וואי, הם לא היו הולכים, אני אפילו לא בטוחה שהייתי ככה, כאילו אנחנו יושבים על הקוצים פה, כאילו כשהבן שלי נכנס לעזה, כמו כל אמא ישראלית, אנחנו גם לא ישנים, כאילו מוצאים את עצמנו מתעוררים, דואגים, אני הולכת עם הטלפון, כמו שאמרתי, כמו, כאילו חס וחלילה שהוא יצלצל ונפספס את השיחה הזו. כן, זה כן. מאוד קשה. מאוד מאוד. תגידי, אמרת, אני כמו כל אמא ישראלית, את באמת מרגישה אבל כמו כל אמא ישראלית משם לפה? אני חושבת שכן, כאילו, אני חושבת אולי אפילו אולי יותר קל לי, לא נעים לי להגיד את זה, כי אני, בניגוד לאמא ישראלית, יכולה, כשאני יוצאת מהבית שלי, אני יוצאת לעולם נורמלי, לעולם ללא מלחמה, לעולם רגיל, שאני לא אשכח שבהתחלה זה היה כל כך צורם לי, כשהתחיל השביעי באוקטובר והתחילה המלחמה, אני זוכרת שכמה ימים אחרי זה אמרתי, טוב, אני אלך לחדר כושר, קצת להסיח את דעתי, ואני מגיעה לחדר כושר, וכולם רגיל, כאילו, אמריקה לא קרה לה כלום. וכולם מתאמנים ברגיל, ורואים אותי אנשים, ופונים אליי, ומה איתך, ואני פשוט פורצת בבכי. והיה לי ממש קשה עם זה, כאילו, בקטע של, קצת כמו מין בן אדם, יודעת שאנשים שעוברים מוות מתארים את זה, שכאילו מבחינתך כל העולם עצר, אבל מסביב אתה יוצא החוצה, כולם ממשיכים ברגיל. וככה הרגשתי. אז בהתחלה היה לי ממש קשה עם זה, אבל היום זה קצת מקל אפילו, כי כשאני יוצאת החוצה, הנה היום אתם בחשש שאיראן תפגיז אתכם, אז אני נכון עוקבת מפה, אבל לי אין את החשש, אני הולכת לישון, אני יודעת שבניו יורק לא יפגיזו, אז לפעמים אני אומרת לכם אפילו יותר קשה, אצלי הקושי מתבטא בדברים הקטנים לפעמים עם הילדים. כן. תגידי, את יכולה לדמיין רגע בכל זאת הם כאן לפני ה7 באוקטובר, יכולה לדמיין רגע את התקופה שהייתה לפני, של הימים הרגילים האלה, של שני ילדים שמגיעים לארץ להתגייס ליחידות מאוד קרביות, מה הייתה התחושה שהם כאן ואתם שם? אילו אתגרים היו לכם? מה עשיתם כדי לגשר על המרחק הזה? אז אני חייבת להגיד שמה שמאוד עזר לנו זה שמשפחה מהממת מתל אביב פשוט אימצה את הבנים שלנו. אימצה אותם כמו הילדים שלהם. פתחה להם את הבית שלהם, ערכה אותם, הסיעה אותם, הקפיצה אותם, הרגשנו כאילו הם המזל שלנו, כאילו הם פשוט, הידיעה שהם נמצאים שם, ושהבן שלי מספר שהוא חזר, ואני שואלת אותו, אז איך הגעת? אמר, ציפי, התקשרתי לציפי, והיא אספה אותי, זה, אי אפשר להגיד כמה, את כל כך אסירת תודה, שאת כבר לא יודעת כמה להגיד תודה לאנשים,
שפותחים את הבית ואת הלב לבנים שלך, עם כל אהבה, עם כל מה שמשתמע מזה. אז זה מאוד עזר לנו. הם התחילו את השירות שלהם כשהיו, זה היה בהתחלה ממש נחמד, כי זה היה מבחינתם, הם עולים חדשים, הכל חדש בארץ, השפה הם ידעו עברית, כי דיברנו הבית עברית, אבל ההתנהלות בבית הייתה שהם עונים באנגלית ואני מדברת אליהם בעברית, אז הקומוניקציה הייתה חד כיוונית, אבל הם הבינו עברית, וכשהם היו בצופים הם נאלצו לדבר עברית, ונלחמו בזה, היה להם קשה. אבל כמו כל שפה, אם אתה משתמש בה, אז אתה משתפר בה, ומהרגע שהם עלו לארץ, זה כמובן השתפר. בזמן הקורונה, הם היו בכיתה י', אני ישבתי בבית ולימדתי אותם עברית, אמרתי, טוב, אם אתם לפחות לא הולכים לבית ספר, בואו נלמד לקרוא ולכתוב בעברית, כי הם הלכו לפאבליק סקול, הם לא הלכו למסגרות יהודיות, ממש ישבתי ולימדתי אותם לקרוא ולכתוב בעברית, וזה נתן להם את הכלים להמשיך הלאה. אבל אין ספק שהתקופה לפני המלחמה הרגישה לנו כמו, איזה כיף שהבנים שלנו בישראל ועוברים את החוויה הזו של צבא, ככה הרגשנו. איזה כיף לשמוע מהם, הם בעצמם היו מאושרים. ואני חושבת שהשינוי אחרי השביעי באוקטובר, זה לא רק שהמדינה השתנתה, אלא שגם הם השתנו. שפתאום... איך הם השתנו? כן. כי פתאום אין שגרה, פתאום זה כל הזמן מלחמה, וזה נורא מעייף ומאוד שוחק. ואם לפני המלחמה היו יוצאים לרגילה, או עושים משהו אחר, מטיילים, דרך בצבא, הכל מתבטל. ומלחמה זה לא מסיבה, וזה קשה, וחברים נהרגים, וזה לא פשוט. אנחנו עצמנו הגענו לישראל המון ברגע שפרצה המלחמה, אם זה רק בשביל שכשהם יוצאים פעם ראשונה, אחרי 3 שבועות הראשונים שפרצה המלחמה, הבנו שאחד הבנים מקבל חופשה, 24 שעות שלחו אותם הביתה, עלינו על טיסה ופשוט הגענו, כדי להיות שם כשהוא מגיע. כאילו, זה מטורף, כאילו, אין לנו בית בישראל, אין לנו כלום בישראל, אנחנו מגיעים לארץ וצריכים לחפש, אוקיי, איפה ישנים בלילה. זה לא פשוט, אבל היה לנו מאוד חשוב להגיע, ומאז הגענו המון לארץ, כדי להיות איתם. כן, ותגידי, אז בעצם כשאתם, הילדים מחליטים להגיע לארץ להתגייס, כמובן בעידוד שלכם, משפחה ציונית, איזה הכנות צריך בשביל בעצם לעשות את זה? זה... בעלי, כמו שאמרתי בהתחלה, הוא יוצא צבא, קרבי גם בקומנדו, והוא החליט לקחת את זה על עצמו, לאמן אותם, להכין אותם לגיבוש של השייטת. אז הוא לא ידע יותר מדי מה עושים בשייטת, הוא הלך וקרא, דיבר, הכין אותם למסלול, היה לוקח אותם לים פה בלונג איילנד, רץ איתם, מכין אותם, עושה להם מסלולים, מטורף, ברמה שכל יום. אז היינו מאוד מעורבים, זה גם תהליך מאוד קשה לילדים שנולדו בארצות הברית, להיכנס בעצם לצבא, כי הצבא אין לו שום מידע על הילדים האלה. ילד ישראלי בגיל 13 הולך לבית חולים, הצבא יודע את זה. ילד אמריקאי שהחליט לעלות לארץ, הצבא אין שום מידע עליו, אז יש גם המון בירוקרטיה. הבירוקרטיה עם צבא זה לא דבר שהולך בקלות. כל דבר זה קשיים, וכל דבר זה כמה צעדים קדימה ו4 אחורה. אבל הם היינו מאוד מעורים, מאוד עזרנו להם, כי היה לנו חשוב שגם הם יגיעו ליחידות טובות, וגם שאנחנו כהורים נעשה הכל לעזור להם. אז עודדנו אותם מאוד, והגענו לארץ כמה וכמה פעמים, עוד לפני שהם התגייסו, כדי לעשות את כל התהליך הזה לפני זה. כן. אז מה הם אומרים לך בימים האלה? מה את שומעת מהם? הם לא מקטרים הרבה, באמת, הם מטורף. הם נמצאים בתנאים מאוד קשים, אם זה בעזה, אם זה בכלל כל הלחץ, לא מקטרים. עושים את זה באמת עדיין עם אהבה ועם הבנה. לפעמים זה מטריף אותי, כאילו אני אומרת, אני יודעת, אנחנו היינו בארץ עכשיו ביולי, והיה ממש חם. אני לא הפסקתי לקטר כמה חם בישראל, ואני אומרת לעצמי, הוא היה בעזה, בחום הזה, עם הקרמי. אני כאילו, רק על זה צריך לקבל צלש, רק על החום לשרוד אותו, עם כל הציוד עליך.
בלי מקלחות, בלי אוכל, בלי איפה לישון כמו בן אדם. לא מקטרים. אבל הם אומרים שהם מתגעגעים לחיים של שגרה. השגרה חסרה. הלחץ הזה של כל הזמן להיות בכוננות, וכל הזמן, זה משפיע על כל החיילים, זה לא רק עליהם, זה על כולם משפיע. ברור. תגידי, מה מנחם אותך או מחזיק אותך ככה בימים האלה עם הראש מעל המים? אני מאמינה שיהיה לזה סוף. מתי? אני לא יודעת. אבל יהיה לזה סוף. אבל ביום יום, מה שמנחם אותי זה הדברים הקטנים. זה ממש דברים קטנים. יום יפה ששמש זורחת, שהכלבה שלי בריאה ולא צולעת. שהצלחתי להגיע לבריכה ולשחות, או שהלכתי להתעמלות. התחלתי עסק לפני המלחמה, שאני מרגישה שאני משקיעה בו המון מאז המלחמה, כי זה פשוט מסיח את דעתי, זה נותן לי הרגשה של סיפוק ועניין, וזה ממש בדברים הקטנים, אם זה להזמין לארוחת שישי ומגיעים חברים ונהיה קצת ביחד עם חברים, זה הדברים הכי קטנים של היום יום. טלפון מהבן, לשמוע אותו שמח, זה הדברים הקטנים האלה. לגמרי. אם היית פה בארץ, את חושבת שהיית דואגת פחות? את יודעת, זה מעניין, כי כשאנחנו מגיעים לארץ, כשאני נמצאת פה, אני חושבת שאני כל שעתיים פותחת את החדשות, רק לראות מה קרה. וכשאנחנו מגיעים לארץ, אני מוצאת שאני בכלל לא פותחת את החדשות, כלומר, אני בארץ, אם יפציצו, אם יקרה משהו, אני אדע. אז דווקא בארץ אנחנו מרגישים יותר רגועים, פחות לחוצים. גם ההרגשה היא הרבה פעמים שנגיד אחד החיילים, אחד הבנים יוצא הביתה לשישי, שבה תמיד בא לי אומר לי, וואי, אם היינו עכשיו בארץ, אז היינו רואים אותו. וזה החמצה נורא גדולה. גם אם זה ל-24 שעות, זה שובר לנו את הלב. ההרגשה הזו, שהם גם יצאו, נתנו להם 24 שעות לצאת. אתה כהורה בישראל עדיין רואה את החייל שלך כל 3-4 שבועות, אם הוא במלחמה. בתחילת המלחמה אולי פחות ראו, אבל אתה עדיין רואה אותם, מגיעים, נכנסים, יוצאים. אנחנו לא מקבלים את זה. וזה מאוד קשה. מאוד קשה. כן. זה באמת קשה. את חושבת שהם ירצו להישאר בארץ? זו שאלה... מדברים על זה בכלל? זו שאלה אז יש לי תאומים, ואני כל הזמן קוראת להם שוקולד ונילה, מה שהם היו קטנים, הם מאוד שונים אחד מהשני, מאוד שונים. אחד אומר, גם היום שהוא בצבא, שהוא מאוד מתגעגע ומאוד מתגעגע לאמריקה. מתגעגע, הוא אומר, אני אוהב את אמריקה, החיים פה קלים, מסודרים, אין דברים ברגע האחרון, הכל ידוע, מראש, מסודר. זה הילד ונילה שלי. השוקולד, יש לו שירות מאוד ארוך, עם הרבה הוא לחתום ויישאר בצבא, ואני לא יודעת מה יהיה, אבל אין לי בעיה עם זה שהם יישארו בארץ. זה לא מה שמדאיג אותי. מה כן מדאיג? מה כן מדאיג? אני אגיד לך מה הכי מדאיג. ודיברתי על זה גם עם חברה שיש לה גם ילד בצבא, וזה אמרה לי, אני מתביישת להגיד את זה, אבל כשאת מסתכלת בחדשות ומפרסמים שחייל נהרג, ואז גם מצלמים את ההלוויה הכואבת שזה שובר את הלב, אמרה לי החברה, את יודעת, אורלי, אני מתביישת להגיד, אבל אני חושבת, מה אני הייתי אומרת אם זה היה הבן שלי, המחשבה הזו. וזה הדבר הכי מפחיד. כן, הפחד הזה מהדפיקה בדלת. כן, בדיוק. לפני כמה זמן, כשהבן שלי היה בעזה, כל הזמן מקבלים עדכונים פעם ביום, החיילים בסדר, עבר לילה שקט, זה בערך הרמת הודעות. עכשיו, בגלל הפרשי השעות בניו יורק לישראל, אני לא שמה לב לפעמים אם ההודעה נשלחת באותה שעה. אני מבחינתי הגיעה הודעה פעם ביום, אם זה הגיע בשעה 7 בבוקר אצלי, או בשעה 3 בצהריים, זה אותו דבר. כנראה היה עיכוב. ואז פתאום הם שלחו הודעה, לא רצינו לשלוח הודעה, עד שלא הודיעו למשפחה, אבל חייל מהיחידה נהרג. ואני ראיתי את ההודעה הזו, ולא הפסקתי לבכות, כי אמרתי,
הם יכלו לדפוק לי על הדלת, ואני בכלל לא חשבתי על זה. ואני בכלל בניו יורק, בכלל ייקח להם זמן להגיע, ואני 3 ימים לא הפסקתי לפקוד מהמחשבה הזו. וואי, כאילו זה שאני פה, זה לא אומר שאי אפשר לדפוק לי על הדלת. כן, זה מטלטל. כן, זה מאוד קשה. כן. אני תוהה אם יש משהו שהצבא עושה קצת מעבר או קצת אחרת עבורכם, איתכם, מולכם, שבכל זאת אתם שם והם פה. יש משהו הצבא לא עושה, צריך לבקש מהצבא. וזה גם דבר שגיליתי לצערי, שהצבא לוקח לך את הילדים, הם שלהם, אבל כשקורה משהו, אתה כהורה חייב להיכנס. כאילו, זה לא, אוקיי, בגלל שהוא בצבא, הם מטפלים בזה. אם אתה כהורה לא מתערב, גם כשהוא בצבא, אז זה לא קורה. אני חייבת להגיד שההבנה שהילדים שלנו חיילים בודדים היא מאוד עוזרת, כאילו, המפקדים מכירים בזה, זה מאוד, הבנים שלי מקבלים את הכבוד עבור הדבר הזה. אני חששתי שבהתחלה, כאילו, אמרו לי הרבה אנשים שהיו חיילים בודדים בעבר, שתמיד היו אומרים להם, מה? עלית לארץ בשביל להתגייס, יכולת ללכת לכל, כאילו חיילים אחרים. ומאז המלחמה, התגובה היא אחרת לגמרי, התגובה היא, וואו, הוא עלה לארץ, הוא לא היה צריך לעשות את זה והוא עשה את זה. אז כשאנחנו מגיעים לארץ, אז תמיד אני יוצרת קשר עם המפקדים ואומרת, אני מגיעה לארץ, הייתי מאוד רוצה לראות את החייל שלי, תמיד מנסים לעבוד איתנו ולעזור כמה שאפשר, שיהיה איתנו כמה שאפשר. אבל חוץ מזה, החיילים בודדים הצבא נותן כמה זכויות, אבל ברגע שאתה מגיע ליחידות קרביות, אתה חותם שאתה מוותר על הזכויות של חייל בודד, שזה מאוד עצוב. מה זה אומר? מה זה אומר למשל? לחייל בודד למשל, יש יום סידורים פעם בחודש. אז זה נלקח מהם. חייל בודד, כשההורים מגיעים לארץ, זכאי לקבל 4 ימים רצופים עם ההורים. אז זה נלקח מהם. זה נלקח בשוטף או בגלל המלחמה? לא, זה נלקח כי הם הלכו ליחידות קרביות. אתה חותם ויתור כשאתה הולך ליחידה קרבית, אתה מוותר על הזכויות שלך כשל חייל בודד. כן. אוקיי. כלומר, גם אתה מתנדב לצבא להיות חייל בודד, וגם בסוף אומרים, אתה בקרבי, בקומנדו, אז אנחנו לא יכולים שתעשה איך ליום סידורים וכאלה. אבל, אתה חותם, אבל יש מפקדים עם לב זהב, אני חייבת להגיד. אנשים משכמם ומעלה, שאני ממש גאה, שזה המפקד של הילדים שלי. ואם יש איזה משהו, הם תמיד מנסים כן לעזור וכן לתת, וכמו שכשאנחנו מגיעים לארץ, או עם נפש בנפש, והמרכז למשרד התחבורה ארגן לחיילים בודדים יום להוציא רישיונות נהיגה, הם באמת עשו מה שאפשר לשחרר אותם. אז בסוף מגיע לחייל הקטן והמפקד שמעליו. בצבא יש נהלים נוקשים, החייל בודד יכול לקבל או לקבל, אבל אני שמחה שיש לב מאחורי האנשים. האנשים שבשטח. כן. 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 תגידי, רציתי לשאול אותך משהו לגבי המשפחה הזאת שאימצה אותם בארץ. איך בעצם מצאתם אותם? איך הגעתם אליהם? וואי, משפחת ויגודמן. בעצם בעלי הכיר את אב המשפחה, את ארז, מקשרי עבודה בכלל. וארז הגיע לניו יורק וישב אצלנו בגינה והכיר את הבנים שלי ואמר, כשאתם מגיעים לארץ, אתם באים אליי הביתה. עכשיו, כמות האנשים שאמרו את זה לילדים שלי, זה כל אחד ששומע שהילד שלך עולה לארץ, אומרים לך, כן, כשיגיע לארץ, שיבוא אליי. אבל הם לא אמרו, הם עשו. בנים שלי הם חיים בבית של בנג'י, שזה בית לחיילים בודדים ברעננה. בית מהמם עם תנאים מצוינים לחיילים בודדים, חיילים קרביים יכולים להיכנס לבית של בנג'י ברעננה, והמשפחה המאמצת הזו פשוט התחילה, אתם תבואו אלינו יום שבת, אנחנו באים לאסוף אתכם, ניקח אתכם, ויש לנו 2 חדרים, והכנו אותם בשבילכם, אז יש לכם את הפרטיות שלכם, ופשוט הפכו להיות כמו סבא וסבתא, כמו פשוט דאגו להם, וגם להם יש ילדים משל עצמם, אחד גם חייל בקבע, 2 האחרים כבר יצאו מהבית, אבל הלב שנפתח ביחד עם זה, זה היה, זה אומר ביום שבת, מוצאי שבת, להסיע חזרה לבסיס. כאילו, אני כל הזמן אמרתי שאם הם לא היו,
הבן שלי לא היה מסיים את המסלול הקשה שהוא התחיל, אחד מהם, כי זה דרש המון מהמשפחות, כאילו מהחיילים האחרים, ואם לא היה להם אותם, זה לא היה קורה. אז כאילו, כן. התודעה שאני כל הזמן מריפה, אין מספיק תודות, וזה פשוט עם כל הלב, זה כשמזמינים, כשהבן שלי סיים את הטקס שלו במגלן, אז עשו טקס להורים, אז כמובן שהם גם מגיעים, ואנחנו הגענו מפה, ואז ביקשו מכל האימהות לעמוד, זה כבר היה בתקופת המלחמה. אז אני נעמדתי, והבן שלי שיושב למטה, כי עם כל החיילים, מסמן לי, אמא, תגידי לציפי גם לעמוד, חייבי אישה צנועה, לא מדברת על זה שמה היא עושה, והיא גם נעמדה, ואז כל חייל בעצם הלך להביא לאמא שלו שרשרת כמזכרת, בעצם הכנפיים של האימהות, זה היה מאוד מרגש, זה היה בטקס מאוד מרגש, אז כמובן שהוא הביא לי והוא הביא לאחת אחרת, והביא גם לציפי עוד תליון, והבדיחה הייתה שכשהמש"קית חינוך דיברה איתם על הטקס, אז החיילים מסביב אמרו, רגע, ומה אם יש למישהו שתי אימהות? בקטע שכאילו, כן, אבל כולם ידעו על מה מדובר. כן. אז אם רגע אנחנו חושבות על תחילת השיחה, ואת ככה לוקחת את כל מה שאמרת בשיחה, אז איך זה להיות אימא לחיילים בודדים בארץ, ועוד בתקופה הזו? השאלה צריכה להיות, איך זה להיות אימא לחיילים בודדים בארץ בזמן מלחמה. זה ההבדל. זה כובע שהייתי רוצה להסיר. הייתי מוכנה להיות אימא לחיילים בודדים, אבל אימא לחיילים בודדים בזמן מלחמה ושהם מאוד קרביים, זה כובע גדול. כן. יש לך איזשהו מסר לאימא או אימהות לחיילים בודדים אחרים, או בכלל מסר כללי לאימהות ללוחמים? יש לי מסר לאימהות בישראל, לחיילים, אולי בעצם זה לא מסר. יש לי בקשה, אוקיי, יותר נכון יהיה להגיד, יש לי בקשה לאימהות בישראל, כשהן שומעות שיש מישהו ביחידה של הבן שלהם שהוא חייל בודד, זה להגיד לחבר, תזמין אותו אלינו לשישי, תגיד לו לבוא, כי החזרה למה שדיברנו, הבודד הזה, זה לפעמים אתה לא מבין כמה הם יכולים, נכון, יש להם אצלי במזל, הם תורמים ויש להם אחד את השני, אבל חייל בודד לפעמים מרגיש מאוד בודד. טוב, אז אורלי יקרה, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה על זה שבאת ופתחת את הלב ואת הראש, וסיפרת לנו איך זה להיות אימא לחיילים בודדים, ועוד בזמן מלחמה. שולחת לך חיבוק ענק. תודה רבה. תודה לך. תודה שהאזנתם לפרק של אימא במסע קומתה. ניפגש בפרק הבא.